יש לי שתי הערות על המעשה שעשתה סוהא ערף, הבמאית. האחד זה ההתגייסות הגדולה של הברנג'ה הקולנועית ושל כל האנשים היפים והטובים למענה. למרות שהיא עשתה מעשה בלתי הוגן בעליל שכל, על פי כל קריטריון אחר, היה נחשב למגונה. וכאן פתאום מנסים לטהר את השרץ. זה דבר אחד. דבר שני אני אומר, שבעצם המעשה שלה, הבלתי הוגן, שהוא גובל בכפיות טובה, הייתי אומר בהמיות ישראלית מאוד, למעשה מה שעשתה סוהא ערף זה שהיא הפעילה את, בדיוק את ההתנהגות הישראלית הטיפוסית, מה שהופך אותה לאחת משלנו לכל דבר, ישראלית טהורה, בהמית כפוית טובה,